אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, התוכנית של נונה מיכאלי. מוסיקה, תרבות, יזמות, אופנה ותחומים נוספים. תוכנית אירוח, רעיונות מעוררי השראה, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. ערב טוב לכולם, כאן תוכנית אירוח רדיו טבעי בהגשת נונה מיכאלי. אתם צופים בנו באתר, בטלוויזיה חכמה, בפייסבוק, אפליקציה ועוד. תודה לכל אוהביי על הפרגון הלבבי. מוזמנים לעקוב ברשתות החברתיות. ברצוני לפתוח את השידור שוב במילות תודה לחיילי צה"ל, מלח הארץ, גיבורי ישראל. תודה לכם שאינכם שומרים עלינו. נלחמים למען עם ישראל ושומרים על המדינה. גאה בכם ומצדיעה לכם מקרב לב. מאחלת שכל חיילי צה"ל באשר הם יחזרו הביתה לשלום. כמו כן, תנחומיי לכל המשפחות השכולות. מאחלת בריאות איתנה לכל הפצועות והפצועים. ובעזרת השם, שכל החטופים והחטופות יחזרו במהרה לביתם. בתוכניתי הערב מארחת אב שכול לגיבורת ישראל. ליאור ברזילאי, אשר הוא ומשפחתו איבדו את היקרה מכל. ביתם סמל אושר שמחה ברזילאי באוגדת עזה ביום 7 לאוקטובר 2023, בו פרצה מלחמת חרבות ברזל. אביה יספר אודות ביתו המוכשרת, ההתמודדות עם השכול ועל פעולות ההנצחה ברחבי הארץ לזכר ביתו. כמו כן, מארחת את רב סרן מיטל סלאבין, קצינת נפגעים בחטיבת גבעתי, אשר מלווה משפחות שכולות ברגעי השבר הקשים ביותר. היא תפתח צוהר לתפקיד הרגיש והמורכב, לספר על האתגרים, ההתמודדות, הרגעים המרגשים ושילוב הקריירה עם המשפחה. נפתח בהזנה וצפייה בשיר הביטי בילדתי. מילים לחן וביצוע מאת הזמר והיוצר המוכשר אמיר שמאי, אשר כתב את השיר לזכרה של סמל אושר שמחה ברזילאי. עיבוד מוזיקלי מאת כפיר סימן טוב. בבקשה. יושב לי בחדרי, מביט אל החלום, רואה תמונתך אליי מחייכת, דמעה חמה נושרת לי פתאום, סמרמורת לפתע בי אוחזת, אבא קראת לי ילדתי, חייכת אליי עד גם את יומי, פתאום ענן כבד כיסה את עולמי, ילדתי היפה אינה איתי, ילדתי היפה אינה איתי. רואה שלטים והזיות, שמות רבים על המסך ואין לי שקט, את חיוכך אביא אל העולם, תקווה לטוב שיעלם לו כל העצב, תקווה לטוב שיעלם העצב. ילדתי מעל ענן, נוחי שם לצד המלאכים, הם יודעים עד כל עולמי, יום שבו הלכת הנפש בי בוערת, יום שבו הלכת הנפש בי בוערת. ואין לי שקט, את חיוכך אביא אל העולם, תקווה לטוב שיעלם לו כל העצב,
מרגש. כן. אפתח במאמר שכתבתי, ממני ישירות ללב קהל הצופים והמאזינים. אתחיל ביום השואה שהיה אתמול. יום הזיכרון לשואה ולגבורה הינו יום זיכרון לאומי במדינת ישראל, ומדי שנה יום זה מוקדש לזכר השואה שהמיתו הנאצים על העם היהודי, ולזכר הגבורה היהודית. יהי זכרם ברוך. יהודים רבים תיעדו את חייהם למען הדורות הבאים, ואף על מנת לשמור על רוחם ונפשם. ויקטור פרנקל, שהיה רופא, נורולוג, פרופסור יהודי אוסטרי, כתב את ספרו "האדם מחפש משמעות". ספרו אינו רב מחר ונחשב לאחד מעשרת הספרים המשפיעים בעולם. בספר תיעד את החוויות שעבר כאסיר במחנה ריכוז, והסביר את גישתו למציאות, מציאת משמעות לחיים. לבחור בחיים עם תקווה גם ברגעים חשוכים וקשים. להלן הציטוט. אנחנו שהיינו במחנות ריכוז זוכרים את האנשים אשר היו עוברים בצריף לצריף כדי לעודד רוחם של אחרים, כדי לפרוס להם מפרוסת לחמם האחרונה. אולי הם היו מעטים, אך די בהם להוכיח כי אפשר ליטול מן האדם את הכל, חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש. לבחור את עמדתו במערכת נסיבות מסוימות, לבחור את דרכו. עם ישראל חזק ושורד ויוצא משואה לתקומה. בשבוע הקרוב יתקיים יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה. את התוכנית אני מקדישה ליום זה, למען נזכור את גיבורות וגיבורי ישראל שנפלו עד היום. למשפחות השכולות, למשפחות החטופות והחטופים ולצבא ההגנה לישראל. מדינת ישראל נמצאת בעיצומה של מלחמה. תקופה קשה רוויה בעצב בקרב לב כל התושבים ובקרב היהודים בתפוצות. למדינה יש את הזכות להגן על עצמה. מדינת ישראל נלחמת על עצם קיומה ועל עצם קיומו של העם היהודי. שנאת העם היהודי, האנטישמיות, מופיעה עוד מימי התנ"ך והתקיימה מדורי דורות, דבר שהביא להיבדלות חברתית ותרבותית של היהודים מיתר העמים. כיום, בצל המלחמה, גם האנטישמיות בעולם רבה. לכל שונאי מדינת ישראל, תזכורת. ישראל היא מדינה אשר מאז תקומתה העניקה מתנות רבות לעולם. ישנם יהודים מוכשרים רבים מישראל ומרחבי תבל, אשר זכו בפרסי נובל בתחומים כגון פרס נובל לכלכלה, לפיזיולוגיה, לרפואה, לפיזיקה, לכימיה, לספרות, ואף פרס נובל לשלום. מדינת ישראל מובילה בתחום הטכנולוגיה. המצאות ופיתוחים ישראליים מגוונים אשר שינו את התעשייה ברחבי העולם הינם תוצרת ישראל. המדינה היא מעצמת על גלובלית בכל הנוגע לפטנטים ומהווה אחד ממוקדי החדשנות העולמית. לישראל יש מגוון כישרונות בתחומים רבים והיא מובילה בתחומי ספורט, קולנוע, רפואה, תרבות, ספרות עשירה, קולינריה ועוד. כולם כאחד מהווים כאווה ישראלית. אוהבי ישראל לעולם לא ישברו את הרוח היהודית, את המסורת היהודית, את המורשת, הערכים, הכבוד והאחדות שיש בכולנו. תהיו מאוחדים ולא רק בזמנים קשים. כוחנו באחדותנו. אלברט איינשטיין, גדול המדענים בכל הזמנים, זוכה פרס נובל לפיזיקה, שגם היה יהודי, אמר ולהלן הציטוט, העולם הוא מקום מסוכן לחיות בו, לא בגלל האנשים שעושים רע, אלא בגלל אלו שלא עושים דבר בעניין. תבחרו את הצד הנכון בהיסטוריה של האנושות. תמחו בישראל. אני גאה להיות יהודיה ישראלית. עם ישראל חי, והינו עם סגולה והתקיים לנצח. מדינת ישראל אינה שוכחת למי חווה את הקמתה. לוחמות ולוחמים גיבורי ישראל הקריבו את חייהם כדי שגם לעם היהודי תהיה מדינה בארץ ישראל, שבה חיו אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שבה היה בית המקדש, עליה התהלכו הנביאים, ובה נתקיימה מלכות ישראל. כמדי שנה, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל הינו עצוב וקשה. ביום זה חולקת המדינה כבוד לחללי צה"ל שנפלו בכל מערכות ישראל. ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל מתייחדים האזרחים עם זכר הנופלים במערכות ישראל וחללי פעולות האיבה. יום זה מצוין מדי שנה בשנה ביום שלפני יום העצמאות, כדי לסמל ולהדגיש את הקשר שבין הנופלים ומסירות נפשם ובין תקומת מדינת ישראל. אני רוצה להקריא את שירו המרגש של רבי נחמן מברסלב, תפילה לשלום. אדון השלום,
מלך שהשלום שלו עושה שלום ובורא הכל. יהי רצון מלפניך שתבטל מלחמות ושפיכות דמים מן העולם, ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם, ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. עזרנו והושיענו כולנו, שנזכה תמיד לאחוז במידת השלום. ויהיה שלום גדול באמת, בין כל אדם לחברו, ובין איש לאשתו, ולא יהיה שום מחלוקת, אפילו בלב, בין כל בני האדם. ויהיה כל אדם אוהב שלום ורודף שלום, תמיד, באמת ובלב שלם. ולא נחזיק במחלוקת כלל לעולם, ואפילו נגד החולקים עלינו, ולא נביא שום אדם בעולם, מקטן ועד גדול. ונזכה לקיים באמת מצוות ואהבת לרחה כמוך, בכל לב וגוף ונפש וממון. ויקוים בנו מקרא שכתוב, ונתתי שלום בארץ, ושכפתם ואין מחריד, וישבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארציכם. אדוני שלום, פחנו בשלום. השכול שמלווה את מדינת ישראל מיום תקומתה ועד היום, הוא נושא רגיש ומהווה אימה של כל משפחה בישראל. המדינה איבדה חללים רבים, מלח הארץ, גיבורות וגיבורים. ואף אזרחים תושבי המדינה בכל מערכות ישראל. יש משפחות רבות המתמודדות עם השכול, וכל משפחה נוצרת בליבה את הגיבור והגיבורה שלה. צבא ההגנה לישראל משמש ככוח ההגנה העיקרי והאמון על קיומה של מדינת ישראל. בצבא יש מגוון תפקידים משמעותיים, ואני מודה שוב לכל החיילות והחיילים באשר הם. מערך הנפגעים הינו מערך מקצועי ויוזם הנושא באחריות מטעם צה"ל, ומוביל את הקשר של צה"ל עם הנפגעים ועם בני משפחותיהם. רוח המשרתים במערך הנפגעים שואבת את כוחה מתוך ערכים של נתינה, מסירות, חברות, אהבת האדם, אחריות, כמיהה לשותפות ולערבות הדדית. קצינות וקציני הנפגעים למעשה מקדישים את חייהם לנושא הכאוב. עבודתם בימים אלה של המלחמה בפרט היא קשה מנשוא. למרות זאת הם עושים עבודת קודש ומלווים משפחות שכולות רבות במסירות רבה. להלן האורחים שלי היקרים. סמל אושר שמחה ברזילאי, זכרונה לברכה, שירתה כסמלת מבצעים בחטיבה הצפונית של אוגדת עזה. היא נפלה בתאריך כ"ב בתשרי התשפ"ד, 7 לאוקטובר 2023, במוצב נחל עוז שבו שירתה. אושר הייתה אומנית מוכשרת ואף בוגרת כיתת מדעי המוח של מכון דוידסון לחינוך מדעי. סמלת אושר ברזילאי ז"ל, תושבת מזכרת בתיה, הייתה בת 19 במותה והותירה אחריה הורים וחמישה אחים. האורח בתוכניתי הינו אביה, ליאור ברזילאי, אב שקול אשר עם רעייתו היקרה ומשפחתו איבדו את היהלום היקר להם מכל, את ביתם. ליאור פועל להנצחת ביתו ברחבי הארץ ובקרב יהודי התפוצות בחול, מעביר הרצאות לבני נוער ועד כה התראיין למגוון ערוצי התקשורת וסיפר אודות ביתו האהובה. אושר ברזילאי תיזכר כיפהפייה, מכוננת וגיבורת ישראל. יהי זכרה ברוך. ברוך הבא ליאור. האורחת מיטל סלאבין. מיטל סלאבין מכהנת כרב סרן נפגעים בחטיבת גבעתי. היא משרתת כקצינת נפגעים מאז שהתגייסה לצבא. בתפקידה הקודם הייתה ראש זירת מרכז במלחמת לבנון השנייה, קצינת נפגעים בשריון, בצוק איתן, כיהנה כראש מדור מאושפזים. רב סרן סלאבין נשואה והם לשלושה. גיבורה, מוכשרת ועוצמתית. ברוכה הבאה. ברוכים הבאים. קודם כל אני רוצה להודות לך, נונה מיכאלי, שהזמנת אותנו להתארח בתוכניתך. שתיים, אני רוצה קודם כל... בשמחה. מכל הלב. אני גם רוצה להודות לרדיו החברתי הראשון שזימן אותנו כאן לתוכנית הזאת. ושיהיה לנו יום טוב ושבוע טוב וערב טוב לכל המאזינים שלכם ולכל עם ישראל. זה חשוב להגיד. אמן. יש לך סיפור לא קל לך ולמשפחתך. אז ראשית, תנחומיי מכל הלב, שלא תדעו צער. אתם עוברים תקופה לא קלה, ואתם פועלים למען הנצחת הבת היקרה שלכם. אנחנו נתחיל בילדות של אושר. תספר איזו ילדה היא הייתה. וואו. ככה, קודם כל אושר היא החמישית מתוך שישה אחים. אבל היא אחות שנולדה בבית מורכב.
כי למה? אני אסביר. אני נשוי פרק בית לתיקי, שהיא אישה מדהימה בפני עצמה. אני באתי עם בן בבת, ירין וספיר, ואני הכרתי את תיקי כשהיא הייתה עם עדן וירדן. הם בני אותו גיל כמעט. כן. בין 31 ל-27. אז הם היו כבר, מתחילה היה חיבור לא נורמלי ביניהם, כי בן בבת, בת בבת, בן בבן. אושר נולדה כאשר למעשה היא הייתה הדבק של המשפחה. כולם רצו להרים אותה, וכולם רצו לחתל אותה, וכולם רצו להכיל אותה. כי למה? היא הייתה אחות שלהם. פתאום הרגישו משפחה, כי הרי הם לא אחים ביולוגיים. Mm-hmm. אבל פתאום יש משהו משותף. היא אחות למחצה. אבל למעשה, אנחנו חינכנו את כולם בבית בצורה כזאת, שכולם משפחה. אפילו על הדלת כניסה היה כתוב שהבית הוא של כולם. זאת אומרת, הבית של כל השמות. היינו פרטים את כל השמות של הילדים. לאחר מכן נולדה חן, בסמיכות לאושר. כן. שנה וקצת אחרי נולדה חן חנה. דרך אגב, לאושר יש שתי שמות, אושר שמחה על שם סבתי היקרה מצד אמי, וחן חנה מצד סבתי וסבתא של טיקי גם. כן. אז הם היו באמת, הם הכניסו המון אור לבית, שתי הבנות האלו. הילדות של אושר מתחילה כבר, את יודעת, אפשר לגלות הניצנים של, של הכישרון הרב שתמון בה, זה כבר התחיל בגני הילדים. כן. אז בגני הילדים, מיד היא הייתה מציירת יפה. הציורים שלה היו מאוד יפים לילדה בת 4 ו-5. ואני זוכר שהם היו אפילו מאתרים את הפרוסדור. אוכשרת. היו מאתרים את הפרוסדור של הגן ילדים. אני חושב שעד היום, אני צריך לבדוק את זה, יש ציור אחד, מישהו אמר לי שעדיין נמצא במוזיאון של מזכרת בתיה. אז ברור שהילדה גודלת, והיא נכנסת לכיתות א' וב', ואז היא מתחילה להביא תעודות שהכל מצוין. מתחילים לראות את הכישרון השכלתני שלה כבר בכיתות האלה של א' עד ו'. כבר כל התעודות מצוין, היינו באים לאספות הורים, אז הם אומרים, הכל טוב, אושר מושלמת. אז זה יסבה לנו נחת, ואני רוצה להגיד לכם פה, כל הילדים פרחים אצלנו, וכל הילדים מסיבים לי נחת, לי ולאשתי, ברוך השם. באמת, כל ילד יעלום. הבגרות שלה, כשהיא התבגרה, איזה אישיות... את התמונה הבאה, בחברה, במשפחה. אושר, אושר למדה את כיתה ו' וכיתה ו' וזין בקשת, שזה בית ספר של גם דתי וגם חילוני. Mm-hmm. היא שאהבה גם את המסורת ואת החינוך הערכי והכל. אחר מכן היא הצטרפה לבית ספר רבין, במזכרת בתיה, לחטיבה ולתיכון. וכבר מגיל 14, למעשה התרומה הראשונה של אושר בחיים למדינה, הייתה ההתנדבות... למגן דוד אדום בגיל 15. קרוב ל-15 התנדבה כבר לתחנת מגן דוד אדום ברחובות. היא מאוד אהבה את השירות שם. ואז אני רוצה לומר לכם. קודם כל, מפה אני רוצה להגיד תודה למגן דוד אדום שהנציח את אושר בצורה מכובדת מאוד. נתרם אמבולנס חדש. על שמה. אנחנו נראה את התמונה הזאת, בבקשה. נתרם אמבולנס חדש. שהונצח על שמה, כאשר הדלתות... מרגש. שני הדלתות משמאל ומימין מאתרות השמות שלה, יש עם פסוק מתהילים בעברית ובאנגלית. ואני אגיד לכם למה האוטובוס הזה נתרם לאושר. אושר נהרגה כשהיא הייתה בתוך החמל של מוצב נחל עוז. הקריטריון שעל פיו נתנו הנצחה כאמבולנס מציל חיים, קודם כל הילדה שהתנדבה והצילה חיים. קודם כל היא הייתה מתנדבת מסורה, היא חנכה תלמידים צעירים שם, היא הייתה כבר מתנדבת על ניידות הטיפול נמרץ. והקריטריון שעמד למנכ״ל מדע ולכל הנוגעים בדבר... הנה, אנחנו רואים את התמונה ברקע. מדהים. מה שהיה שם, הקריטריון שנגע בו הכי הרבה, ולמעשה היא קיבלה את זה, זה שהיא לא הפסידה מעולם משמרת על אמבולנס מציל חיים. מעולם. עכשיו, עשו טקס שהאמבולנס הגיע לסניף מדע ברחובות. כן. שם סיפרו לי דבר שאני מספר לכם אותו פעם ראשונה, mm-hmm. בערוצי הרדיו. הוא הביא לי את המבחן של אושר. פעם ראשונה שראיתי את המבחן של אושר. הוא אמר, תקשיב, המבחן הזה הוא בין 50 שאלות. כתוב, אין ציונים, כתוב עבר או לא עבר. אני קראתי את כל התשובות של אושר והשאלות, והתשובות פה הן פשוט תשובות בצורה אפילו אקדמית, הייתי אומר. אז הוא אומר לי, אני מחבר את זה למה שאמרת דקות ספורות לפני, כן, שהיא למדה במכון ויצמן חקר המוח. כן. שתיים, הוא מספר כך לפני כל המתנדבים. הוא אומר שבן אדם שאנחנו מכשירים מתנדב מדע לעלות על אמבולנס מציל חיים,
זה לוקח בין 10-15 מפגשים. אושר חנכה, אושר עשתה את זה ב2.5 מפגשים. הנה אני מראה לכם פה. כן. אנג'לינה חנכה אותה בפעם הראשונה, פעם השנייה חצי משמרת, מישהי אחרת. פעם שלישי אנג'לינה כותבת לה עברת. זה דבר נדיר, אני לא הייתי דבר כזה, הוא אומר בתור יושב ראש של הסניף. אז אני, הכישרון שלה היה מטורף, אבל במקביל להתנדבות שלה במעדה, היא מתחילה את הלימודים במכון דוידזון, שם היא לומדת את חקר המוח. זה היה החלום שלה, נכון? נכון, כי הייעוד המרכזי של אושר היה להיות מנתחת מוח, היא סימנה את זה כבר מגיל צעיר. אז הפסדנו, המדינה הפסידה בעצם... ואני גם חושב, מנתחת מוח. את אחת המוכשרות... אחת המוחות המוכשרים. כן. עכשיו, את כל זה היא עושה במקביל. זאת אומרת, היא גם מתנדבת, היא גם לומדת בחקר המוח, אבל מה, היא גם לומדת בית ספר. יש עכשיו מתחילים הבגרויות. כן. ואת הכל היא עושה במקביל במצוינות. היא גם מנגנת, היא נגנה על כלים, נכון? היא נגנה על גיטרות ועל אורגן. היא רצתה פסנתר דרך אגב. אני גם למדתי בנוראי. אני כמו פסנתר, אני באופן אישי אוהבת, אבל... מבחינה של פוזיציה, הבית הוא גדול. אבל מבחינת פוזיציה להציב פסנתר בבית לא היה מקום. אז היא התפשרה על אורגן. אז שמנו לה את האורגן בחדר. ילדה רב תחומית. כן, בדרך אגב היא ילדה אוטודידקטית. אז היא למדה את הכל לבד. כן. זה כישרון מטורף. עכשיו, גם מכון ויצמן הנציח את אושר, קודם כל באתר הרשמי שלו. יש הנצחה מאוד מכובדת שנקראת המוח של אושר. הם עכשיו עושים הנצחה מאוד מכובדת כאשר מחקר חדש, שכבר התחיל, של כמה מדענים במכון ויצמן. המחקר יהיה איך המוח משפיע על האושר, השמחה והחיוך של האדם, והוא יקרא על שמה של אושר שמחה ברזילי. זאת אומרת, אחד ההנצחות המכובדות של מכון זה יהיה מחקר בינלאומי. אושר שמחה ברזילי. זה, תשמעי, זה שני הנצחות מאוד מאוד מכובדות. מעבר לכל ה... מעבר להצטיינות שלה, אושר הייתה גם בחורה מאוד מאוד חברתית. זו הגדולה שלה הייתה. היא תחזקה חבר במשך 4 שנים. כן. הוא היה חבר היחידי שלה. היא הייתה חברה היחידה שלו. הוא לוחם גם, ברוך השם, ביחידה מאוד סודית בצבא. הם עמדו להתחתן, נכון? הם עמדו להתחתן. הם מאוד רצו להתחתן צעירים אחרי צבא. כן. כל הזמן סימנו, הם כל הזמן דיברו על זה. הם אפילו אמרו, יהיה לנו 3 ילדים באיזה שמות. אושר תמיד רצה להתחתן צעירה. היא אמרה, אני רוצה חתונה צעירה, הם צעירים, שמחה. אפילו הם אמרו שהם יטוסו, ולאחר מכן היא תחזור ללימודי הרפואה, והוא ילמד מה שהוא יחשוב לנכון. עצוב מאוד. אבל הגדולה של אושר הייתה שהיא עשתה את הכל, והיא הייתה בחורה מאוד מאוד חברותית. זאת אומרת שהיא הייתה מוקפת בחברות. אבל אני אגיד לך עוד דבר שהיא עשתה במקביל. כן. היא הייתה מסייעת של המורה למתמטיקה, ללימודי מתמטיקה, לילדים חלשים בשכבה. וזה היא עשתה על חשבון הזמן הפרטי שלה. והיא תמיד אמרה לי כך, אבא, ילדים מפחדים ממספרים. עכשיו, מה קורה? הם מבטרים על המקצוע. ואם אין להם כסף לשלם למורה פרטי 180-170 מטר לשעה, אז הם פשוט נושרים מהמקצוע, הם מאבדים את המקצוע, הם מבטרים עליו, אבל הם יצטרכו את זה באוניברסיטאות. אז אני פה כדי להציל כמה מהתלמידים מהשכבה. זה מה שהיא עשתה בהתנדבות. ילדה מדהימה ומוכשרת, יהי זכרה ברוך. תודה. אני רוצה שתחזור לרגע הקריטי של 7 באוקטובר, כשהיא התקשרה אל המשפחה, מה היא אמרה? כן, היא כבר מתחילה להתכתב עם אחיה, תתקרב למיקרופון בבקשה. היא התחילה להתכתב עם אחיה בהודעות של וואטסאפ. ירין הוא צנחן ששירת באותו זמן בגדוד מילואים בצפון. אתה מוזמן להסתכל על המצלמה הזאת. היא כבר מתארת לו, היא כבר מתארת לו את מה שקורה בבסיס. היא מתארת לו את הפריצה. היא מתארת לו כבר שיש 30 מחבלים. ואחרי זה היא כותבת לו שיש 80 מחבלים, ויש הרוגים, ויש פצועים, ויש חדירה לקיבוצים והכל. כאוס גדול. לאחר מכן היא גם מתכתבת עם ספיר, והיא מתכתבת גם עם ירדן. מוטיב אחד שרץ לאורך כל הדרך, כל הזמן היא אומרת בסוף, אל תדיגו את אמא, תתפללו עליי. כן. כל הזמן היא אומרת, אל תדיגו את אמא, תתפללו עליי. בשעה 8:45, אשתי מתקשרת לחמל של מוצב נחל עוז. כן. עונה לה קצין, אומר לה, היא מבקשת את אושר. אומר לה, היא מתפלת איזה אירוע, אמרה לו, אני רוצה אותה עכשיו. היא ענתה לה. היא אמרה לה, אמא, איך אתם... איך אצלכם? יש לנו פה איזה אירוע של איזה חדירת מחבלים, אז הכל בסדר, אין לי קליטה, אמא, אבל הכל בסדר. היא לא רצה להדיג. אני רוצה רק להגיד לך שמהטלפון של אושר, כן.
הרבה בנות התכתבו בפעם האחרונה עם ההורים שלהם. ההורים הראו לי את זה. שההתכתבויות האחרונות בוואטסאפ היה מהטלפון שלה, כי היה לה כנראה קליטה. היא גם נראה לי שהיא גילתה תושייה. ראתה את הכל ממש. היא ראתה, היא למעשה היא חולשת בגזרה מנחל עוז ועד הבשור. זאת אומרת, כל הגזרה. שמה התפקיד של סמלות המבצעים? לנתב את הכוחות, ליצור קשר עם האוגדה, עם החמל, עם המחת, עם הסגן של, עם הסגן המחת. למעשה לסמלות מבצעים יש. הרי מה התפקיד של סמלת מבצעים? תסתובב בקשה למצלמות שיראו אותך. מה התפקיד של הסמלת מבצעים? זה לנתח את מה שהתצפיתניות רואות למעשה. כן. וככה הצבא הכשיר אותם. כדי לדעת איך להזיז כוחות גם, להגיד לכוח מה קורה. כי לפעמים הכוח קרוב לגדר, אבל הוא לא רואה בדיוק מה הולך לקרות. להם במסכים, הם רואים את זה, יש להם ראייה רחבה יותר. הם יכולות לנתח את מה שקורה. אז ממה שנמסר לי עכשיו בצבא, וחס וחלילה, אני לא בא להעמיד, חס וחלילה, אמריקן של בנות אחרות, שלמעשה עשו עבודות קודש שם. כולן עשו עבודת קודש. הוא אמר לי, תקשיב, על הדקות אני עכשיו מוסר לך מידע, זה הקצינה גם. 27 דקות היא מנהלת החמל לבד, עד שנכנס הקצין הראשון, ולאחר מכן נכנסת גיבורת ישראל, שיראל חיימפור, סמבצית השנייה שלא הייתה במשמרת, אושר זה קרה במשמרת שלה, היא הייתה בחדר, הסתתרה במיגונית, היא הייתה עם פיג'אמה, חרובה, גיבור ישראל, הגשש הבדואי, הכניסתה לחמל אחרי קרוב ל-45 דקות, והיא עזרה לאושר לתפעל את כל האירוע, בתור שני סמבציות יחידות, ושניהם גם מצאו את מותן שם. אפילו נמסר לי שהם אפילו מצאו את המחובקות. היום, גם עכשיו באתי, עכשיו חזרתי ממלגה שגם שיראל חיים פה קיבלה. כן. מטעם חברת הביטוח כלל, לזכר הנופלות. אז גם אושר קיבלה, גם יתר הנופלות הבנות שנהרגו, וגם שיראל חיים פה. גיבורות אמיתיות. ממש. ממש. איך אתם מתמודדים עם השכול? שאלה קשה, אבל... קודם כל זה עצב. תספר. תראי, כל מה הייתי רואה את השידורים, בימי הזיכרון, גם בימי השואה, והייתי בחור מאוד רגיש. אני לא, כולם אומרים לי, אתה חזק, אתה מחזק. כן. אנשים שואלים לגיבור. יש את הקטעים שאתה בוכה, יש את הקטעים שאתה לעצב, העובדה. מי קצינת הנפגעים שלך? שרי. מדהימה, היא מכירה אותה, את מיטל. כן. היא גם כתבה לי שהיא מדהימה. היא אמרה לי שהיא הקצינה של גבעתי, והיא בחורה מדהימה. אז קודם כל הם עושות עבודות קודש. בהחלט. תשמעי, לבוא להורים שכולים מהימים הראשונים, שאתה רואה את ההורים מרוסקים עם כל האובדן ועם כל הצער והכאב, נכון. תקשיבי, להיות ולחדור לתוך הלב שלנו, ולהיות חלק מהמשפחה הזאת, ולהתקשר לפעמים למשפחות באופן אישי, ולאחים, ולאחיות, מטורף. זה מקצוע מאוד מאוד קשה. המקצוע של קצינת נפגעים... אנחנו נדבר על זה בהמשך, בהחלט. להצדיע להם, תקשיבי, הם באים לשיא הכאב ופשוט מנסות להרים אותך. עכשיו, איפה אני לוקח את הכאב? אתה מנתב את הכאב לכיוון חיובי של אופטימיות וחיזוק משפחות אחרות. מאוד. אני קראתי עליך. מאוד. קודם כל ששאלו אותי בהרבה אולפנים, שאלו אותי בהרבה אולפנים אם אני כועס, אמרתי אני לא כועס. נכון שאני מוחזם. אני מוחזם מהצבא, מהכישלון הטוטלי. מהכאוס שקרה שם, מזה שהפקירו את הבנות, ומזה שגם, אפילו הבנות לא מצוידות עם נשק. ואת יודעת, תשים בנות 700 מטר מגבול רותח, ואתה פתאום מגלה שאפילו החמל של מוצב נחל עוז, הוא לא בונקר, וזה מה שאושר כותבת לירדן. כי ירדן כותבת לה, אבל למה את מדברת כך? את מוגנת, את בונקר, את נמצאת בחמל, הוא בונקר. אז ירדן אומרת לה, אושר אומרת, כותבת לה, זה לא בונקר. וואו. ואז כבר ירדן התחילה קצת לחשוש. בעשר וחצי דרך אגב, אושר מדברת עם החבר שלה. היא מדברת איתו איזה 20 שניות. והיא גם, היא לא הדאיגה את אף אחד, היא כל הזמן שאלה מה איתנו. אל תדאיגו, את אימא תתפללו עליי. סימה. אבל לגבי הכעס, למה אני כל הזמן אומר אני לא כועס? כתוב בחזל, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כן. אני נצמד לדברי חזל, וכי למה? כי אדם שכועס, הוא יכול להגיע למצבים מאוד קיצוניים, כמו אלימות מילולית, אלימות פיזית. נכון. רציחות רחמנא ליצלן. אנשים כועסים ברחוב, בעקיפה של רכב, יוצאים ודוקרים את הנהג השני. אז אני לא כועס. להגיד לך שאני ארצה למצות את הדין, עם כל אותם שכשלו, אני אתמוך בהורים האלה. אבל אני שם את עצמי כרגע, כדי להביא את הסיפור של אושר,
שהיא הייתה מצוינת בכל. מצטיינת. מעבר לכך היא גם צרפה את החיים. אושר תהילה ביותר מ10 יעדים בעולם לבד, עם החברות שלו, עם החבר שלו, עם בני דודות, שהיא מתכננת את כל הטיול, היא רוכשת את כל הכרטיסים בבתי המלון, והיא גם מסדרת להם את הלוז של הטיול. כן. והיא מצלמת את זה בצורה מושלמת, כשבלוגרים מתקשרים אליה שהיא תערוך להם את אתר האינסטגרם. עכשיו, מה הגאוניות למעשה של אושר? תזכירו למה היא הספיקה. היא הספיקה לקפוץ צנירות חופשיות, לרכב היא הספיקה, לצלול היא הספיקה, לרדת ממצוקים היא גלשה ממצוקים. כל מה שהיה אפשר לעשות באקסטרים, היא אפילו צנחה צניחה חופשית. 19. כל מה שהיה אפשר לעשות באקסטרים, היא עשתה. אפילו בטקס. הייתה בחורה מאושרת. מאוד. אפילו בטקס. נערה. מאוד. ב-19, נערה יותר. מסעדות, בילויים, טיולים בארץ. מטורף. האספק זמן שלה... אנחנו נשים את התמונות על מסך גדול, בבקשה, ונראה. אני רוצה להגיד שהניצול זמן של אושר, מעבר לשחלטנות המטורפת שהייתה בה, זה הגאוניות שבה. איך היא חילקה בארבע שנים את החסך חיים שלמים לתוך ארבע שנים? למעשה היא חיה חיים שלמים של אנשים שלפעמים לא מספיקים לעשות את הדברים שהיא עשתה. איך היא עשתה את זה בזמן כל כך קצר? והכל בהצטיינות. היא מצטיינת, דרך אגב. אושר למדה בבית ספר רבין במגמת מדעי המוח, ביולוגיה. צריך לראות את התעודה כדי להאמין. זה הכל מצוין, עם שני טוב מאוד. זה תעודה מטורפת. ואתה אומר, איך הכל היא עשתה את זה? זאת אומרת, זה גאוניות. עכשיו, דרך אגב, אושר כבר מהחודש הראשון נמצאה בכל האוניברסיטאות הכי יוקרתיות בעולם. כן, אנחנו... אתם תראו את זה פה. רואים את התיעוד. מדהים. תראו את, את הקירות הנצחה. ואז אמרתי, רק רגע, אתם זוכרים שהנסיעות של פנסילבניה ושל הרווארד, כן. על רגע אנטישמי, אחת התפטרה ואחת פוטרה. כן. אמרתי, ברוך השם, שונאי ישראל, אבל לפחות הקיר של אושר עדיין קיים, והנציחו את היהודים באנגלית, הכל באנגלית, וכי למה? היא סיפור, דרך אגב, שימו לב, בעוד מה היא מצטיינת. היא הייתה אמורה דרך אגב לצאת לקורס קצונה בפברואר האחרון, לשם היא כבר לא תזכה להגיע, אבל הייתה מצטיינת בטירונות ומצטיינת פלוגתית בקורס הסמלות מבצעים. זאת אומרת, בשביל זה היא קיבלה את עזה. מי מקבל? מקבלים המצטיינות את הגבול הרותח. ליאור, אנחנו רואים כאן ברקע את הפעילות שלך בנוסף לכל. הרצאות שאתה מעביר לבני נוער. כיצד אתה... כן, ולמה אני מנטל את זה? נוטע בהם תקווה ואופטימיות לעתיד, בבקשה. למה מאוד חשוב לי להגיע לבתי ספר? למה הייעוד שלי להגיע למקומות האלה? אז בבסיסי צבא הייתי בקורס הרבציות ובצלים, אני צריך עדיין להגיע. אני הולך לכל מקום שמזמינים אותי, מכנסים של צופים, כנסים של בני עקיבא, כיתות וב, זין, ח', תיכונים. אני לכל מקום הולך, וכי למה? כי אני חושב שאני בא לבית ספר או לתיכון, ואני מספר סיפור חיים ממצגת, שילדה שטרפה את הכל ונגעה בכל תחומי החיים, בהצטיינות מרבית, אז יכול להיות שהייתה קצת חריגה במובן החיובי, ואולי פנומנלית מדי. אבל אני מראה לתלמידים ככה, אני נותן להם סיפור של השראה, ההשראה של אושר, זה בערכים, השראה. ערכים, התנדבות, מצוינות, עזרה לחלש, כיבוד הזולת, התנדבות, הצטיינות, זה ערכים שאני רואה בכיתות הנמוכות כבר אני בא. אני מתחיל ללכת מכיתות A ולפעמים גם ג' ליאור, למה? אני אסביר לך שנייה. אני אמרתי גם לפני, אתה חייב להסתכל על המצלמה הזאת בבקשה, ככה גם הקהל בסדר. יראה אותך, אני רוצה שיראו את העיניים שלך, את ההתרגשות בעיניים שלך, זה חשוב. יש לנו כאן מצלמה מאוד מאוד איכותית, בבקשה. אני בכל מקום אומר, לא אני הסיפור. כן. הסיפור היא אושר, כן. אבל היא לא יכולה לבוא לספר את הסיפור של החיים המרתק שלה, אז אני בא ומספר. אבל למה אני בא לבתי הספר? כי אם אני אתן את... אם תלמיד או שתיים או שלוש ייקחו מאושר דברים טובים, אז אני רואה בהם את המוחות הבאים של עם ישראל. אני גורר גם את הדור הבא של עם ישראל בא מהכיתות האלה. בשביל זה אני מפנה את עצמי לבתי הספר. כי זה למעשה, מפה אתה מגדל דור. ואנחנו רואים מה קורה בעם היום. ואם אנחנו רוצים לגדל דור טוב יותר, הסיפור שלה הוא דור טוב יותר. הוא פשוט מושלמת. אבל אני אומר דבר פשוט. תמיד אמרו לי, שמה, היא מושלמת, יעל אנושית. אמרת להם, לא. שלמות זה אלוקות. היה בטיפה מן החסר. הוא נתן לה הכל. באמת שהוא נתן לה הכל. עכשיו, שימי לב. אין זוג
של... פה אנחנו רואים את האמבולנס שהוצב בתחנת מדה. כן. על שמה. דרך אגב, זה טוב, זה בצעדה של נחל עוז, הייתה צעדה לכל התצפיתניות, לכל החללים של נחל עוז. אני רוצה רק להגיד, וגם מיטל תאשר את דבריי, נחל עוז זה הסיפור העצוב של המלחמה. מוצב נחל עוז זה הסיפור העצוב של השביעי לעשירי. ליאור היקר, מפת הזמן, מה המסר שלך? שאלה אחרונה, בבקשה. המסר שלי, קודם כל, להיות אדם טוב בחברה. נכון. להיות אדם אגון, להיות אדם שמתנדב, להיות אדם שעוזר לסולת, שיודע לכבד את החלש, שיש לו שיח, שהוא בחור חברותי, שהוא מלומד. כל מה שאושר עשתה, היא לא עשתה רק לעצמה. גם כשהיא למדה, הלכה ללבוד את חקר המוח במכון ויצמן, היא הייתה משרדת את הציבור, כן. אם היא הייתה מנתחת מוח. כשהיא למדה טוב והצטיינה, היא ידעה שהיא תגיע למקומות של הלימודים, לאקדמיות הכי טובות בעולם. כשהיא נגנה, היא לא נגנה רק לעצמה, היא גם הייתה יושבת עם החברות ונגנת להם לכיף. כל דבר מה שהיא עשתה, היא עשתה למען הזולת. כל התנדבות, כל סיוע שהיא עשתה למען הזולת. אני חושב שהיא השראה איך להיות אדם טוב, אדם מלומד ואדם מועיל בחברה. אם הם ייקחו מהסיפור חיים שלה כמה דברים, זה מצוין. אני עשיתי את שלי. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד לפני שאני נותן לך את רשות הדיבור. ההנצחות של אושר מתבטאות במלגות שהיא מקבלת. יש מלגה עכשיו רצינית שהולכת להיות על ידי נתי בן שלום, שהוא מנתח מוח במרכזים בניו יורק. הוא הולך להקים מלגה לכל סטודנט שבוא וללמוד חקר המוח. הוא גם היה מתנדב במדע וגם למד במכון דוידזון. הסיפור נגע לו, אז הוא הולך להנציח עוד המלגה. הרצוג פוקס נאמן, המשרד הכי גדול של עורכי דין, הוציאו מלגה על שם אושר. סטודנטים יקבלו את זה. מי יקבל את זה? אנשים, סטודנטים, זה עזרה לתלמידים. אבל המיזם הרוחני שלנו... ליאור, מה המסר שלך היה לשאר הילדים שלך? שאר הילדים שלי... שיהיו בריאים, עד 120 אמן. נולד לנו נכד ראשון. מזל טוב. סביר, נולד נכד ראשון, ברוך השם, שבוע בברית. מזל טוב. זה כבר שמחה למשפחה. כן, המסר שלי שיש חיים לאחר. כן. זאת אומרת, הילדים כולם לקחו את האבל שלהם לפינות שונות. נכון. אבל כולם ממשיכים את החיים קדימה. אנחנו מנציחים אותה, היא ראויה להנצחה הזאת. ההנצחות מגיעות אלינו. אבל ברשותך, 30 שניות. ההנצחה מאוד מאוד שנוגעת לי ללב, אם תראו אותה פה, זה ההנצחה של החלוקת נרות שבת של אושר. שהגיעה לכל העולם. רואים, רואים, בהחלט. הגיעה לכל העולם. אם אני רואה יהודים באורוגוואי, יהודים בגואטמלה, בונוס איירס. איזה יפהפייה, איזה... נרות שבת שלה. אין מילים, פנומנלית. למה? האור הרוחני הכי גדול בעולם זה אור השבת. אין אור מיסטי יותר גדול מאור השבת. נכון. כשאני רואה יהודים רחוקים מהמסורת, הנה. הם אורגים. תראי את ה... בבקשה. זה דוכני התפילין. זה הרווארד יוניברסיטי שהונצחה פה. אם אתם רואים פה את הכיתובים שלה באנגלית, זה האור של אושר. הנרות האלה. כשאני רואה את זה בקומפנגה, בקוסמוי, בטיואן. דרך אגב, עשו אגדה של פסח ל-200 תרמילאים. האגדה של אושר. שלחו לי את זה. כל כך מרגש. פותחים את העמוד ורואים את האגדה של אושר כתוב ואת כל סיפור חיים התמונה שלה. אתה מאוד מרגש, ליאור. מאוד. אז הדברים הטובים שנעשים על ידי אנשים טובים, נכון, גם מודה להם. בהחלט. זה שזה מגיע לנו, כל ההנצחות האלה, וכותבים אותה פתאום, אני ראיתי לך בספר השבר וכו' וכו'. אני פועל בדרך הזו, ואני גם מאמין שאנשים שומעים את הסיפור שלה, ואז הם באים ואומרים, איך להנציח אותה? ואנחנו מנציחים אותה בדברים טובים שהאזרח מקבל. ליאור היקר, הסיפור שלכם מרגש ונוגע ללב. אני באמת מקרב לב מאחלת לכם אושר ונחת בחיי כל המשפחה המורחבת. דרך אגב, אחד המילים הנקודות ותמשיך. זה אושר. אושר. אושר ושמחה. היא הייתה מאושרת בחייה. שם ייחודי. ואתם תזכרו ותנצרו אותה לנצח. אני רוצה להגיד תודה לאמיר שמאי. והרבה זוכרים אותה. אמיר ש... שהיה הראשון, פורץ הדרך. נכון, שכתב את השיר הראשון לאושר. אני עוד לא פגשתי את אמיר במכינה. אבל אנחנו מדברים הרבה, הוא אדם מדהים, הוא גם הנציח אותה אפילו באיזה טיול באוטובוס, הוא סיפר את סיפור חייו בדרך לעוטף, איך הוא כתב גם את השיר. אני רוצה להודות לשי לוי ולברק לוי שהמשיכו את מלאכה מכל הוציאו לעיתים. כל הכבוד להם, וכל הכבוד לך, על התעוזה, על הנחישות להנציח את אושר. תודה רבה לך. שיהיה לכם רק כל טוב, באמת. אני מודה לך. אנחנו נעבור לקצינה האלופה שנמצאת איתנו כאן. רב סרן... מיטל סלווין,
תספרו בבקשה, תתקרבי למיקרופון, תספרו בבקשה, התחילת דרכך בצבא. החלום שלי היה להיות בלהקה צבאית. מה את אומרת? ובתיכון, גדלתי בירושלים. כן. בתיכון הייתי בלהקת נוער, שנקרא מעורב ירושלמי, זה היה צעירי תל אביב של ירושלים. וממש כבר היו לי זימונים למבחנים של הלהקות הצבאיות, לי ולכל שאר החברים שלי שהם בני גילי בלהקה. ויום אחד הגיע אחד מהחברים שהיה איתנו בלהקה והתגייס לקורס טייס, והוא מגיע עם יד חבושה ומספר שבאחד מהשלבים בקורס טייס הוא עבר תאונת דרכים מאוד קשה, הוא היה פצוע אנוש, והוא לא יחזור יותר לקורס טייס, ולאט לאט החברים מתפזרים ורק אני נשארת איתו, ואני אומרת לו, אז מה עכשיו? אז הוא אמר, אני הולך להיות קצינת נפגעים. אמרתי לו, מה זה? הוא אמר, כשאני פקחתי את העיניים שלי, ראיתי דמות, וראיתי שהיא מאוד מחוברת למשפחה שלי, וידעתי שהיא מכירה אותי, אבל אני לא מכיר אותה. היא הייתה קצינת נפגעים שליוותה, הוא היה מורדה מונשם במשך כמה ימים. ואני רוצה לעשות את מה שהיא עשתה עבורי, ועבור המשפחה שלי. כן. אז אמרתי לו, איפה מגישים קורות חיים לדבר הזה? גם אני רוצה. וזה בעצם התחלת הסיפור וסוף הסיפור. לא ניגשתי למבחנים ללהקה הצבאית, ולא הפכתי לנועה קירל של שנות ה-2000. והתגייסתי להיות משקית נפגעים. את עושה עבודת קודש עם המון קצינים וקצינות. חשוב להגיד, לפני עבודת הקודש ולפני באמת הסופרלטיבים המאוד מאוד גדולים שאנחנו מקבלות ביתר סט בתקופה האחרונה, הסיפור הזה הוא פחות שלנו. הסיפור המרכזי הוא של משפחות השכולות. כמו ליאור וכמו האחים של אושר והחברים של אושר והחברות של אושר מהצבא ולא מהצבא. ההתמודדות האמיתית היא יושבת שם, ואמרת את זה כל כך יפה, ליאור. אנחנו, בעצם המשימה הראשונה שלנו היא קצת להחזיק את כל זה. במקומות שבהם לאדם הרגיל, הממוצע, נקרא לו, מאוד קשה עם המרחבים האלה של השכול ושל האובדן. מאוד. של פציעה ושל התמודדות עם החיים החדשים. רוב האנשים לא יודעים, זה לא טבעי להם, באופן מאוד מאוד הגיוני, זה לא טבעי להם לגשת למשפחה או למשפחה של פצוע או למשפחה שכולה, ולעזור להם לאסוף את הדבר הזה. ואני חושבת שכאן הייחודיות, אם נרצה, של מערך הנפגעים שאנחנו מבינים ומבינות, שיש לנו איזושהי יכולת שהיא לא רגילה, היא אולי קצת לא נורמלית, יש לומר. ובכך שאנחנו יכולים לעשות את זה, זאת השליחות שלנו. ואני אומר גם על זה שאני השתחררתי מהצבא אחרי מלחמת לבנון השנייה, כי היה לי חשוב לראות מה עוד יש חוץ ממלחמות ובתי עלמין ובתי חולים. וברגעים שבהם הבנתי שאני צריכה לחזור לצבא, היו הרגעים האלה שבהם שאלתי את עצמי, האם כל אחד יכול ומסוגל להיות קצין נפגעים? ועניתי וענו לי גם מי שדיברתי איתו שלא. ואז אמרתי, אין לי את הפריבילגיה, את הזכות במדינת ישראל, בעולם שלנו, בעולם שאליו אני נולדתי, לא להיות בתפקיד שיועדתי אליו. זאת ההרגשה שלי לגבי התפקיד הזה, שממש הוא בחר אותי. ולכן זה פחות סיפור של גבורה כאן. כלומר, יש המון גיבורים. עכשיו כאן אפשר לראות הרבה גיבורים בתמונה שמאחורייך, אבל אני לא הגיבורה בתמונה הזאת. יש המון גיבורים בסיפור הזה. אנחנו באמת תומכי הלחימה, נקרא לזה ככה. שצריך להגיד שזו תמיכה חשובה. נכון. תומכי הלחימה, בלעדיהם אין לוחמים ואין לחימה, אז אין, זה לא אומר שאנחנו פחות משמעותיים, אבל אנחנו חלק, אנחנו אולי ראשית הצירים. יש לכם חלק משמעותי למען המשפחות השכולות.
המשפחות השוקולות, משפחות הפצועים, משפחות הנכים, הנכים עצמם, הפצועים עצמם, החטופים, החללים שמקום קבורתם אינו נודע, בכל המערך הזה, בעצם כל המערכים האלה עוסק מערך הנפגעים. אנחנו לא, אנחנו בעצם חולשים על כל התחומים האלו, ואנחנו במקומות האלה כדי לאחוז וכדי להיות החוט, אנחנו קוראים לזה שאנחנו החוט המקשר בין צבא וחברה. נכון. צריך להגיד שצבא הגנה לישראל הוא הצבא היחיד בעולם שיש בו מערך כזה. באף מערך אחר בעולם, באף צבא אחר בעולם אין מערך נפגעים. בטח כולם מכירים את הסרטים האמריקאים שרואים את המודיעים נוקשים בדלת. לא מודיעים, זה הרבה פעמים מפקד של החייל, נוקש בדלת, מביא מברק, יושב כמה דקות, ומכאן והלאה המשפחה נאלצת להתמודד בעצמה. מדינת ישראל מחזיקה במערך שמלווה את המשפחות השכולות, הפצועים, הנכים, עד עד הסוף, עד בעצם עד השלב שבו אין שארים ללוות, ואנחנו ממשיכים ומנציחים ומזכירים את הנופלים, גם מאות שנים קדימה. אנחנו השבוע היינו בהיכל הזיכרון עם המשפחות של גבעתי והמפקדים, כדי לחשוף אותם וכדי לספר להם שהיכל הזיכרון הממלכתי הוקם, ואחד התפקידים המשמעותיים שלו היא לקיים טקס הזכרה יומי לכל החללים שנפלו באותו יום, לעד גם, ומזכירו שם דווקא באותו יום שאנחנו היינו את חללי אוניית הארניפונה, סליחה שלא הגיתי את זה נכון, אוניית התובלה שב-43 הוטבעה, ואין שם שערים כמעט למשפחות האלו. והיה מי שעמד והזכיר אותם, ואמר קדיש, ואמרנו יזכור לזכרם. וואו, אני מתרגשת שאני שומעת אותך ואת ליאור. אני חייבת לומר שאני מכינה המון תוכניות כבר כמה שנים, אבל זו התוכנית שישבתי ובכיתי כשהכנתי אותה. אני מאוד רגישה. זה לא קל, באמת, זה משהו שהוא... אני מנסה ככה מהצד... להיות, לחוות את התפקיד של קצינת נפגעים, או להבין את הלב של משפחות שכולות, שלא נדע, שאף אחד לא יחווה את זה. זה משהו שהוא לא נתפס. איך את מתמודדת? מאיפה תעצומות הנפש שלך? אני חושבת שהלמה שלי הוא מאוד חזק. כן. ההבנה של המשמעות של ה... תפקיד שלי, של הנוכחות שלי, של החניכה שלי, את הסגלים שלי, שאני לא לבד, אני לא, מדור נפגעים גבעתי לא עומד עליי. יש לידי, ולא תחתיי חלילה, לידי קצינים מסורים וחיילים, שהם קמים לזה בבוקר, והם הולכים, זה לישון, ואין שעות, ואין ימים, ואין שאלה, ואין דילמה. אין דילמה. חשוב שנצא לדרך. סיפורים מסוימים, את מביאה את הסיפורים האלה איתך הביתה, זה משפיע עלייך באיזשהו אופן? כל הזמן. צריכה לעשות... לא מצליחה, אין דבר כזה, זה לא קיים. כן. אני לא חושבת שזה קיים. אני חושבת שמי שאומר את זה משקר. יכול להיות, אני גם חושבת שזה משפיע. יכול להיות שאפשר לעשות את זה. יכול להיות שעשיתי את זה כשהייתי צעירה יותר. כן. שהצלחתי, כי לא הבנתי באמת, לא הבנתי... הצלחת לשים מחסום. שלא הבנתי באמת עד לפני תקופה, אבל... כי בתור נערה בת 20, שליוויתי משפחות שכולות, ועוד לא הייתי אפילו בזוגיות רצינית, ועוד לא הייתי באמת... אז לא באמת... כשנכנסתי לבית של משפחה שכולה מיום כיפור, או משפחה שכולה מלבנון, או משפחה שכולה, כל משפחה שכולה, או לא באמת, באמת הבנתי מה קרה בבית הזה. אני חושבת שעם השנים, אני יודעת להגיד שעם השנים, ועם ההתבגרות שלי, אז זה מתחיל בזה שכשהתחתנתי, אז הכאב הכי גדול שלי היה לפגוש אלמנה. או חברה. וכשנולדו ילדיי, שיהיו להם חיים טובים ומאושרים. אמן.
אמן. אז פתאום הייתה בי הובנה כזאת של מה זה, מה יכול להיות, מה זה יכול להיות. אז ומשם אפשר להגיד, התחיל החלק הזה שבו אי אפשר להפריד יותר. זה כבר חלק ממני, כל סיפור הוא עולם, לכל סיפור, כל סיפור אני לומדת אותו, גם היום לפני שהגעתי לכאן, למדתי על אושר, וקראתי עליה ועל ליאור, ודיברתי עם שרי, והיה לי מאוד מאוד חשוב להבין את הסיפור, ואת מי האדם, ומה הוא עשה, ומה הוא היה לפני, מה היא הייתה לפני הצבא, ומה היא עשתה בתוך הצבא. ואני באמת, באמת מתייחסת מאוד מאוד ברצינות ובאחריות לדבר הזה שדיברנו עליו, לאחיזה הזאת של המשפחה ושל הקרובים של המשפחה. לפעמים זה אפילו שכנים וחברים שיש משהו בהגעה שלנו, שקצינות נפגעים, שהוא חיצוני. ואז הוא מאפשר. כלומר, אני מכירה את המשפחה מהרגע שהכרתי את המשפחה. כן. והם יכולים לספר לי את הסיפור שהם בוחרים לספר לי. ואני... בוחרים לספר, כן. ואני אהיה שם, איתם. מתי את ממש נכנסת את התמונה? מתי את משתלבת בתוך המשפחה? אז בעצם מערך הנפגעים, המשימה הראשונה שלו בהקשר של נפגעים ונופלים היא באמת מסירת ההודעה למשפחה. וואו. מי שמבצע את זה זה אנשי מילואים. מה שהיה פעם קציני הערים, היום נקרא זירות. וברגע הראשון שיש אירוע, אני לוקחת את השביעי לאוקטובר קצת, זה אירוע אחר לגמרי, אבל גם שם פעלנו באותם נהלים, אבל קצת היה אחר, הרבה אחר. אז אנחנו, ברגע שיש אירוע, אנחנו אוספים את המידע הראשוני על המשפחה, ואנחנו מקפיצים צוות, שהתפקיד שלו הוא לאתר את הבית, ולהגיע ולמסור את לבשר בעצם למשפחה את הבשורה. אנחנו בשלב הזה, קצינות הנפגעים, במאחורי הקלעים, יכולות לסייע גם במידע שקשור במשפחה, איפה הם גרים, יכול להיות שהם עברו דירה וכו', ואנחנו לא נכנסות עדיין לבית המשפחה. אנחנו נגיע כמה שעות אחרי מסירת ההודעה לבית המשפחה, בשאיפה עם מפקד שיכול לתת תמונת מצב ראשונה על מה קרה באירוע. וזו הפעם הראשונה שבעצם תפגוש אותנו המשפחה. אבל הכניסה, הליווי שלנו את המשפחה מתחיל בתום הזכרת השיבה, ששם יוצאים צוות המודיעים, זה צוות של שלושה מודיעים שמלווים את המשפחה מהרגע הראשון ועד תום הזכרת השיבה. וכשאני אומרת מלווים את המשפחה, הכוונה היא ממש עיטוף מלא של כל מה שקשור בסידורי הלוויה וסידורי השיבה ונוכחות בשיבה. וליאור אולי תקן אותי אם אתה חושב שאני קצת טועה, אבל הנוכחות של המודיעים בבית, גם במהלך השיבה, היא עין שאתה יכול לדבר איתה, וממש הם כבר לומדים את הבית ואת המשפחה. היא הקצינת נפגעים הופכת להיות חלק מהמשפחה ממש. כן. אתם נשאבים לתוך זה. נכון. ופתאום אתם מגלים גם הכי מקסימים ואחיות מקסימות. כן, זו השאלה הבאה שלי, כל הכבוד ליאור. ממש. איך את ניגשת אל הצעירים במשפחה? את צריך להגיד כאן כמה דברים. אני המון שנים במערך הנפגעים. המערך הזה והצבא בכלל עבר שינוי מאוד חיובי והתאמה לצרכים של משפחה ומה המשימה שלנו מול המשפחה ולא רק ההורים והאלמנה. מה שבאמת, אני יכולה להגיד ביושר, לפני, כשהתחלתי את התפקיד לפני איקס שנים, שני עשורים, אנחנו לא ידענו שיש לנו איזושהי אחריות אפילו כלפי האחים או הסבים והסבתות, או היתומים. אנחנו, ממש הגישה שלנו אליהם הייתה בדרך. אגב, אם ישבנו בסלון והאחים התיישבו איתנו, אז
מה טוב, אבל אם לא, אז לא, לא, הקשר לא היה מאוד משמעותי, עד השלב שבו הם התחילו בתהליך הגיוס, ובאמת בתהליך גיוס הזה, מאז ומתמיד אנחנו מסייעים מהרגע הראשון, מהצו הראשון, ועד השחרור מהצבא, אנחנו מלווים ממש בצמוד, כדי לסייע בתהליך הגיוס של האחים והיתומים. זה בסוף שלב מאוד קשה גם למשפחה, שעוד מישהו עולה על מדים. בשנים האחרונות, הסיפור של האחים מקבל מקום, שהוא היה צריך לקבל לפני, עוד הרבה לפני הרבה זמן, אבל זה תיקון שהוא לטובה, ואנחנו מתייחסים לתיקון ולא למה שלא היה, ואנחנו באמת משתדלים מאוד כל הזמן לתת מענה. גם לאחים, וזה לא רק אנחנו, זה גם משרד הביטחון חשוב. שמתאים את עצמו, וגם ארגון יד לבנים, וגם עמותת האחים שלנו, שהוקמה על ידי אסף פרץ, ועושה בעיניי עבודה מאוד יפה וחשובה, כי אח הוא חלק, טוב, זה השנים הכי חשובות הן באמת עם האחים, ואנחנו מאוד משתדלים להיות גם לשם. אני אגיד את זה כי חשוב להגיד ש... בסוף אנחנו מאוד רזים בכוח האדם שלנו. כן. במלחמה, שרה היא במילואים, אני מגלה. כן. הייתה קצינת נפגעים במילואים. רוב המערך שלנו היום מוחזק על ידי קצינות נפגעים וקציני נפגעים במילואים, כי לא הייתה לי יכולת בשום מציאות להחזיק 48, לחטיבת גבעתי יש 48 נופלים, 55 יחד עם חללי הצקח, ואנחנו, אני לא הייתי יכולה להחזיק את זה, ולכן אנחנו גייסנו אנשי מילואים, ואני אומרת את זה כי אנחנו באמת מערך רזה מאוד, וכשאני אומרת אנחנו עם האחים, ואם אנחנו עם יתומים, ואם אנחנו זה, אנחנו שם, אבל היכולת שלנו היא גם יחסית מוגבלת, גם בתוך הדבר הזה, ואנחנו צריכים לדעת מה אנחנו יכולים, ומה אנחנו לא. וזה משהו שמאוד מאוד חשוב גם להיות שקוף איתו. יישר כוח. תודה. והלוואי ויהיו רק בשורות טובות, לכל עם ישראל. שאלה אחרונה לי אלייך, נושא אישי שלך ושל משפחתך. את איבדת את אחיך, זכרונו לברכה, תספרי עליו בבקשה. נושא כאוב. נכון. יש לנו תמונה גם שלכם ביחד. אז טוב, אז דיברנו קצת על כן על מה שהבנתי ולא הבנתי, והרגע שבו הבנתי שלא הבנתי שום דבר, זה ב-11 למרץ לפני 3 שנים, שאחי היחיד, אייל, זכרונו לברכה, נהרג בתאונת דרכים. כן. ולא אישה, ליאורי ושני ילדים, אלון היה בן שנה ויובל בת 3. אני ואייל נולדנו באותו יום, בהפרש של שנה. וואו. הוא גדול ממני בשנה, היום אני גדולה ממנו בשנתיים, באותו תאריך, ב-20 לאוגוסט. אני באחותי, גם בהפרש של 4 שנים. וואו, זה שש. עולם, אין יום מהולדת יותר אצלי. יש. האמת, נונה, שזה סיפור שהוא מאוד במרחבי הדילמה שלי, כי... כן. אין הרבה משפחות שאני מלווה שמכירות את הסיפור האישי שלי, כי כמו שאמרתי לך בהתחלה, זה לא אני כאן, הסיפור הוא לא שלי, אלא של... אבל אני כן משתפת את זה, שאני רוצה להגיד משהו שהוא ממקום כאילו יודע, ואני לא רוצה להיחשב כמי ש... מה היא מבינה בכלל, שהיא עכשיו אומרת לנו מה אנחנו צריכים לעשות בערב פסח. כן. כשאני אומרת, כשאמרתי, ישבתי אצל משפחה, של חלל מהמלחמה האחרונה, ערב פסח, ואמרתי להם, תראו, אל תנסו יותר מדי. אם זה לא הולך, זה לא הולך. אתם לא תוכלו לעשות את מה שעשיתם לפני שנה, השנה. החיים הם משתנים. ואם לא הייתי משתפת בסיפור האישי שלי, אז הייתי נשמעת כמי שעכשיו חושבת שהיא יודעת מה אנחנו צריכים ולא צריכים לעשות. לכן את הסיפור הזה שלי ושל אחי, אני פחות מביאה. אני רוצה להגיד על זה שלכל הסביבה שלי היה ברור
שאני אעשה הכל חוץ מלחזור להיות קצינת נפגעים כשאחי נהרג. וואה. כי אמרו, מה, עכשיו מה, את תמשיכי ללוות משפחות שכולות, את בעצמך, וזה כל הזמן יצוף, וזה כל הזמן... ובאמת, אני חשבתי שזה באמת מה שיקרה, אבל כשישבתי עם עצמי, אמרתי, רגע, זה מה שאני עושה. זה מה שאני עושה כבר כל כך הרבה שנים. עכשיו, גם הדבר הכי יקר לי בעולם. ממש. האח שלי, החבר שלי, אדם שלי, היום הולדת שלי, נלקח. עכשיו אני גם אלך לעשות את כל הדברים שאני... אשחרר את כל מה שידעתי לעשות. ולכן החלטתי שאני נשארת בנפגעים, וגם ביקשתי להגיע לחטיבת גבעתי, וזה הצליח. אבל אני יכולה להגיד על זה שהאובדן של אייל לימד אותי, מעבר לזה שהוא לימד אותי שלא ידעתי כלום, הוא לימד אותי איך נראה בית בימי השבעה אחרי שכולם הולכים. לא ידעתי את זה קודם. ידעתי איך הוא נראה כשאני באה. ושכל עם ישראל מגיע. לא ידעתי איך הוא נראה כשכולם הולכים. איך נראה בית של אלמנה עם שני ילדים. שיש הרבה אנשים שאומרים שהם יעזרו וגם באמת עוזרים, אבל היא בסוף... בסוף, בלילה. היא לבד. ומה צריך? מה באמת כשבן אדם אומר לך, מה שאתה צריך, אני... אז מה צריך? צריך. יש הרבה דברים שצריך. אז מה באמת אפשר להציע? ולמדתי שזה בסדר, והלוואי שאף אחד לא ידע. כלומר, היו... יש עכשיו מופע הומוריסטי לגמרי של אלמנות, קוראים לו מה נפל עליי, ומדברים שם על כל ההומור השחור של שכול. ויש שם סשן שלם על דברים שנאמרים בשבעה. לא, אפשר לכתוב על זה הצגה שלמה, מצחיקה. אז למדתי שזה בסדר שאנשים לא יודעים, ומתוך בורותם הטובה, שהלוואי וכולנו נחזיק בבורות הזאת, הם אומרים כל מיני דברים וזורקים כל מיני דברים לחלל לאוויר. וזה בסדר, ובאותה נשימה גם למדתי שזה שאני יודעת יכול מאוד לעזור למי שלא. נכון. בכניסה שלו לבית של משפחה או לחדר של פצוע, וזה משהו שמאוד חשוב לי גם לעשות כשאני באה עם מפקדים ועם חברים, לתת להם רגע את הביטחון, קודם להגיד להם, תשמעו, אתם מחזים לבית של בני אדם, הכל בסדר. מיטל, את מרגשת מאוד, ואני בטוחה שאת תגיעי להרבה הצלחות גם בהמשך הדרך. תודה לך שהגעת לשידור שלי. נשמור על עצמנו ונהיה בריאים, ושחיילינו ישובו בשלום. אני רוצה להגיד עוד משפט. בבקשה. אנחנו עם של גיבורי על, כתבו בשער התקווה 6, ובאמת באמת החיילים, המפקדים, התגלו בשיא עוצמתם, מסירותם, יכולתם המבצעיות, המקצועיות, האנושיות. אנחנו חייבים, מה שהיה, ועוד ידובר ותוחקר, אבל אנחנו חייבים לחיילי צבא הגנה לישראל ומפקדיהם את כל מה שיש לנו. ואני מאוד מקווה שאנשים... לוקחים איתם את המידע הזה, שאנשים לא יודעים מה אנחנו עושים עכשיו, לא בעזה ולא בצפון, אבל לא צריך שידעו הכל, רק צריך שידעו שבשעה שכולנו ישנים במיטותינו, יש מי שבידיעה מסכן את חייו, כדי שאנחנו נהיה בביטחון. ואני מקווה שאנחנו נדע לעד, לא לעוד שנה ולעוד שנתיים, זה קל, גם לא לעוד חמש, עדיין קל, ל-50 שנה הבאות, להעריך ולהוקיר תודה לגיבורים האלה. בהחלט. שהם הגיבורים האמיתיים. כן, כי את יודעת... גיבורים אמיתיים, בהחלט. כי לפעמים, כמו שאני הייתי אומר בהרצאות, לגבי אותם חיילים, אני אומר תמיד, אולי האושר שלי זכתה לפרסום קצת, יותר מאחרים.
ואחרים מדפדפים אותם באולפני הטלוויזיה כתמונה. לא, לא. אלה הגיבורים האמיתיים. אותם צריך להוקיר ולזכור וללמוד על כל חייל. ואני רוצה להגיד דבר ראוי. שם ככה אני יצרתי את התוכנית. במזכרת בת ים. העירייה עשתה, המועצה עשתה את זה. 22 נופלים, ואז הם עשו בית פתוח, זיכרון בסלון לכל אחד. הם יזמו את זה באתר, וברוך השם, אנשים הלכו ושמעו על חיילים שנהגו גם לפני עשרות שנים. משפחות נרשמו והלכו לשמוע. אז ככה מוכירים וזוכרים את ההרוג. למעשה למען, כמו שאמרת, הוא נפל על קדושת השם, על הגנת המולדת, כדי שאנחנו פה, שיושבים באולפן, נוכל לשבת בביטחה ובנינוחות. אני מודה להם גם באופן אישי, כפי שהתחלתי את השידור שלי, והתוכנית הזאת היא בעצם להנציח את גיבורי ישראל. שיהיו בשורות טובות. תודה לכם שהגעתם. תודה לך, נונה. אנחנו מודים לך. התוכנית הגיעה לסיומה. בהזדמנות זו, אברך את הזמרת המוכשרת, הכוכבת עדן גולן והרקדנים המוכשרים שנמצאים במלמו. עדן גולן תייצג את מדינת ישראל באירוויזיון 2024 שיפתח הערב ותבצע את השיר המושלם הוריקן. שפע ברכה והצלחה. אמן. נמצאת איתנו גם ממערך דובר צהל, שאני אברך אותה, את גברת ספיר ואת אדם ציקרמן. תודה לדובר צהל על הכל. תודה לכל המאזינים והצופים. תודה לאופר בוכניק על צילום והפקה טכנית. ערב מבורך וכל הישועות לעם ישראל. באהבה, נונה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, התוכנית של נונה מיכאלי. מוסיקה, תרבות, יזמות, אופנה ותחומים נוספים. תוכנית אירוח, ראיונות מעוררי השראה, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, באתר, בפייסבוק ובאפליקציה.